בוקר טוב לכולם, אני פה נמצא במוסך המרכזי, באתי לבדוק אם הרדיאטור בסדר. אז באמת אחרי הרכיבה בשישי די חזרתי הביתה מוקדם אחרי שנשפך מים והיה שם עשן וסגרנו עם פוקסלינה, והיום אני בא לראות האם הכל בסדר, נצלם את כל התהליך, נשים גם מגיני מנוע וקלאץ' ונראה בכללי אם צריך לעשות עוד משהו. בוא נתחיל. בשביל לבדוק לפעמים ברדיאטור אם יש לו איזה נזילה או הזעה או משהו, השיטה הכי קלה שיש זה לדחוף אוויר בצינור של העודפים. זה חד כיווני, נכנס לחץ לתוך הרדיאטור, הוא לא יכול לצאת. פה יש את הצינור, הוא עם בנד רציני, למרות שאין פה שום לחצים בין פה כלום, זה בגלל שזה חוקים של אירופה. אז אני מפה נותן לו לחץ אוויר, אני אוריד את הבנד הקבוע הזה, הנה הבנד הזה נפתח ככה בקליפס, ואז אני שולף את זה. זה רק מכל עיבוי. רתח שמה, הצליח להתגבר על הקפיץ של הפקק, התגבר על הקפיץ, הרים את הקפיץ, הרים את הפקק בפנים, השפריץ אין המים. ירד הלחץ, נגמר. זה התמלא, אוקיי, ירד הלחץ. חנית הרגע בצד, לפני זה הכל המערכת הייתה מנופחת בלחץ אדיר, צינורות, רדיאטור, הכל היה בלחץ אדיר. עכשיו הוא מתקרר לאט לאט, הוא מתחיל להצטמק חזרה, ואז הוא מתחיל לייצר וקום. ואז הוא לוקח את המים חזרה מפה, משהו דחף בלחץ, מוצץ אותם לשם חזרה. בפקק הזה, בעיקרון הוא דו-כיווני. עכשיו שאני דוחף לו לחץ, הוא יישאר תקוע עם הלחץ. אבל הוא לא חם. זה לא שהוא יתקרר ואחר כך יעשה וקום. אני אשחרר את הלחץ. אבל בטבעי, חם זה מתנפח, מתקרר, מתכווץ. ככה זה עובד. עכשיו אני אדחוף לו לחץ. אתה רואה? על כל פקק יש מידת לחץ, אתה רואה? 1.8 בר. 1.8 בר, זה אומר הלחץ של הקפיץ שמחזיק את הלחץ פה במערכת הזאת. אפשר לדבר על זה מלא, יש צינורות מחוזקים, אתה מעלה את הלחץ של הפקק, אבל אתה צריך פה בשרקו למשל, הם כבר שמו השנה צינורות מחוזקים, זה צינורות סיליקון מחוזקים, זה לא צינורות רגילים. זה צינורות שבדרך כלל קונים חליפיים כאלה. ואז יש לך פה את הדו-כיווני הזה, אני אראה לך. זה הקפיץ, וזה מה שאותם פה. נוצר לחץ, הוא צריך להתגבר על הקפיץ הזה, הוא מרים את זה, זה עולה למעלה, ואז המים מצליחים לעבור דרך הצינורית הזאת, שהצינורית הזאת הולכת עד לשם, אפשר ראינו אותה בצד שני. אחר כך שיש לחץ, כשהלחץ יורד, יש וקום, אז זה, השסתום הזה, קטנצ'יק הזה, שאנשים עד היום לא ידעו מה זה, מתרומם, ונכנס חזרה מפה לתוך הרדיאטור. מדהים. עכשיו אני סוגר את זה ואנחנו נדחוף לו לחץ ואתה תחפש. אנחנו נחפש נזילות. אם יש נזילות מכל מקום, אתה תראה ישר. הוא עכשיו מפוצץ בלחץ. אין לו שום בריחה, בעיקרון לא, אני מרגיש שהוא בלחץ, כל הצינורות מנופחים. אתה יכול... וואו! יש לו לחץ אדיר. אין נזילה. לחץ אדיר יש בזה, בוא נגיד, בחימום יהיה לו פחות לחץ. לחץ אדיר. אני לא זוכר שאני לחצתי ככה על צינור כשהאופנוע רותח. זה נראה כאילו אם היה חור... מה, זה היה משפריץ עליך כבר מזמן. בוא תסתכל, אני מפרק עכשיו את פה. תתקרב, שישמעו את הצליל. תראה, אני עכשיו... וואו. יש הרבה לחץ. וואו. ראית באיזה לחץ אדיר? כן. זה ממש בלחץ. כן, זה נראה שאם היה חור אז סתמנו אותו. בטוח. רגע, שמת עכשיו... פה מילאתי זה, תמיד צריך להיות פה קצת. זה רק עודפים.
כן. זה שיהיה לו עזרה עם הוא עדיין ימלא לך את זה. ואם שמנו קצת מים רגילים ברדיאטור, זה בסדר? כן, לא, אני מוציא משם. אתה מוציא משם? כן, פה זה בנפרד. זה שתי מקומות בנפרד. קודם אני שם פה. פה זה לא עובר לשם עכשיו. אתה יודע, רק שהוא עושה וקום. אז שמת קצת מים בשביל שמה? פה צריך להיות קצת מים בשביל שלפעמים, נגיד, הוא משפריץ לו ממקום אחר או משהו קורה, תמיד שיהיה לו ספר, אבל בגלל זה שים קצת. קצת, הבנתי אותך. אז הוא ימשוך בכל מקרה מה יש פה את זה, זה צינור עודפים ברמה שתראה, הוא יתמלא עד הנה, אם הוא יתמלא עד הנה, אז הוא יזרוק את זה לרצפה. זאת אומרת שהוא רתח לך כל כך, כבר כל הרדיאטור יתרוקן הנה, כבר מעבר לזה, יש גבול כמה זה יודע לקחת. הוא לא אמור לקחת גם ככה. את פתח איזו מערכת סגורה שעוזרת לרדיאטור, כן. זה כמו באוטו. מעולה. כן, אבל אין ליפטים פנויים. צריך זה לרוקן לך מים עכשיו. לרוקן את המים ששמנו ולשים נוזל קירור. זורק את המים האלה בחוץ רגע, נוריד. אתה מגן מנוע, להזיז אותו לפחות קצת, כי הבורג ריקון הוא פה. זה הבורג ריקון. איפה הבורג ריקון? זה. זה הבורג ריקון של המים של הרדיאטור. כן. כמה אתה ממלא בדרך כלל? עד למעלה. עד למעלה. מה שאני עושה עכשיו, אני ממלא עד למעלה. נשחק טיפה עם האופנוע ימינה שמאלה קצת, ואז הוא עושה כל מיני גלו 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 והוא יוצא לו אוויר. הנה האוויר יוצא קצת. הנה, שומעים, לקח איזה ניקונת. אתה יכול לפעמים גם אם אתה רוצה להניע או משהו, אבל אני רואה שזה כבר... זה בדיוק הכמות שצריך. אני רואה את המים, זה מעל הרשת בפנים. מצוין, סוגר את זה כמו שצריך. נותן לחיצה קטנה וסיבוב עד שזה מגיע לסוף מהלך. זהו. שלא יהיה נוזילות אחרי זה. זהו. זה גם, הייתי מסדר את זה, זה גם מצ'וקמק כזה. לא צריך להוציא את הברגים שם? איזה ברגים? צד ימין? לא, זה נשען עליהם. שיטה פחות טובה. מה שמחזיק אותו זה רק הבורג הזה? כן. ואלה אתה יכול להוציא בלי זה? כן, כמו שעכשיו שמנו. עכשיו שמים גם מיגון מקורי של שרקו על המגן מנוע ומגן קלאץ'. זה אותם ברגים אומר? כן. אותם ברגים, מקבלים בוקסות, יש בהארדוור הכל. וגם נראה שהשנה הגיעו מאובררים גם. כן, חייב. כל המכסאות למיניהם, שזה אויב אכזר של מנועים במדינה החמה שלנו, חייבים לאוורר אותם בכל אופן שהוא. ואני לפעמים אפילו דוגל בלחתוך אותם ולעצב אותם לפי מה שזה. כי אין טעם שיהיה פה למעלה מיגון ופה מיגון, ולא צריך מיגונים במקומות מסוימים. אז אני הייתי חותך ומאוורר ועושה חורים, וכל אחד מה שבא לו. הרבה אנשים חושבים שפה זה קלאץ' כי פה, לא יודע למה, כי חושבים שאולי פה זה הבוכנה של הקלאץ' שדוחפת, אבל קלאץ' זה תמיד באופנועים זה בצד ימין, והמגנט והסלילים וכל מה שקשור זה בצד שמאל. וזה גם כיסוי יחסית מעובר. כן, הם גם לא על כל פה למשל, הם לא עשו על כל המגן, בכל השטח. וזה גם עם אותם ברגים? אותם ברגים. במיגונים הקודמים שהיו, היה ברגים ארוכים היית מקבל עם זה.
כי הם היו יותר רבים. כן, כי עשו פה בוקסות כאלה מגעילות וגדולות, עכשיו זה כבר סוף סוף הם החכימו, והם עשו פה בוקסות קטנות, שתוכל להשתמש עם אותם רגיל. זה גם בשבילהם חוסך, הם לא צריכים למכור לך עוד בורג ועוד חלק, ככה זה כבר בא להשתמש במה שיש. יפה מאוד. אתה ממוגן. אני רוצה למתוח לך את השרשרת, היא לא מתוחה. אז גם השרשרת רפויה. זה בשרקו muy importante. למתוח למתוח שרשרת. שרשרת הרבה יותר מכל אופנוע אחר. זה לא עובד כמו אופנועים אחרים פה. פה שיושבים זה לא נמתח כל כך, כמעט ובכלל לא. ואנשים חושבים שזה נמתח כשאתה יושב כמו רוב האופנועים. נניח, זה הכי קריטי זה KTM, אתה יושב, בהתחלה היא מאוד רפויה, וכשאתה יושב היא נמתחת בטון. אז זה פה, ופה המתיחה היא כמעט אותו דבר בין ישיבה לבלי ישיבה. אז כל כמה זמן עדיף למתוח? כל הזמן למתוח, לא, אין לזה זמן, בגלל שהיא חדשה, אז היא נהייתה רפויה יחסית מהר, כי רק נסעת פעם ראשונה, בגלל זה באים לטיפול בהתחלה וכאלה, אז אתה צריך לראות שיש לך אפילו מדבקה פה של סימן שכמה צריך למתוח אותה. 50 מילימטר. אבל הניסיון הכי טוב, זה אני אראה לך תכף עם האצבעות. מעולה. יש לך מפתח 32 כבר? נראה לי זה מגיע בערכה, לא? יכול להיות. אני צריך לבדוק את זה. משחררים את הצד הזה. יש לך פה אחד קונטרה. משחררים אותו. אוקיי. אותו דבר בצד שני. משחררים אותו. שרשרת פה רפויה מאוד מאוד. אני אפילו קצת נותן לחץ עם הזה. אתה רואה, אני לוחץ את האופנוע עכשיו המון, אין הבדל. אני קודם כל מתחיל למתוח את הצד הזה. אתה מסתכל כמה יש לך פה. אותו דבר בצד שני. יש לך שנתות. אחד ואחד. בוא נראה פה, גם פה. אתה רואה אותו דבר. אבל יש לי עוד הרבה למתוח. זה משהו טוב בשרקו. אתה יכול שהשרשרת היא תהיה כל הזמן בטנשן, כל הזמן מתוחה, וזה לא יותר מדי. ככה אין לך את המכות גז האלה, אתה לא מרגיש את המכות האלה פה. אם אתה רוצה שלך יהיה איזשהו קנה מידה, אז אתה בודק, פה איפה שהבורג, אתה רואה איפה שהבורג, לידו פה, יש לך מקום לשים את האצבע. בעיקרון את זה אני מעיף, לא צריך את זה, אבל אתה יכול לשמור את זה, שאומר, תשאיר. אתה בוחר כמה, אחרי שאני עכשיו אמתח ואני אראה לך שזה המתיחה שצריכה להיות, אני באופנוע הזה, כשהאופנוע כרגע בלי לחץ בכלל, באוויר, נכנסות לי פה 2.5 אצבעות. אתה רואה? אני מכניס 2 אצבעות שלי, ואני טיפה מרים למעלה, זה חצי. עוד אצבע אני לא יכול. אז 2.5 אצבעות. זה המתח שרצוי. זה המתח שרצוי. אז אני שם את זה פה בדיוק על הקו הזה, זה יצא לנו ככה. על אחד. וגם פה זה בדיוק על אחד. עכשיו, זה הזמן. הכי טוב זה קודם כל, אתה צריך גם לראות שזה עד הסוף פנימה, שזה נוגע באום. אם אתה רוצה שזה, ואתה לבד, ואתה רוצה שזה ימתח לך, שזה ימשוך לך את הגלגל קדימה כרגע, שישען לך על הברגים האלה ולא יהיה לך ככה, אתה יכול לקחת חתיכת סמרטוט או משהו, שם פה ונוסע אחורה. ככה. עכשיו זה מאלץ את הגלגל להימשך קדימה. עכשיו היא מתוחה מאוד, בטון. עד הסוף הכל קדימה. עכשיו אני יכול לנעול קודם כל את הגלגל. לא צריך להתפרע בלסגור כל כך חזק, המפתח הזה ארוך. אני לא סוגר את זה עם עד מומנט, מי שרוצה שיסגור עם עד מומנט. זהו, נעלתי, אני יכול לקחת את האופנוע קדימה. להוציא את הסמרטוט. לראש השרשרת כמו שאני אוהב. 2.5 אצבעות. וביי.
אתה יכול לתת לזה אם אתה רוצה מתיחונת טנטונת להרגיש שהוא נוגע בזה, אבל הוא כבר נוגע בזה. את זה לא לנעול חזק מדי, זה נתפס. בטוח, בטון, מצוין. אוקיי, אז סיימנו את הסרטון. היה מאוד חשוב לבוא לפה אחרי שעתיים רכיבה. קודם כל, למזלי, הרדיאטור בסדר גמור. גם שמנו מגינים ומתחנו את השרשרת. אני מקווה שהסרטון עזר לכם ולמדתם קצת על צד הטיפול באופנוע. אם אתם יכולים, אני אשמח אם תירשמו לערוץ, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי, תודה.